רני. תחילה. מה אתה עושה פה? מה העניינים? אתה עומד פה כבר הרבה זמן? לא, ראית אותך מרחוק. באתי להגיד לך שלום. אחלה. מה? בסדר. את עוד עם התחביב הזה? אני לומדת את זה כבר 3 שנים. אה, באמת? באמת, באמת. למה? לא, סתם, זה מזכיר איזשהו משהו שצילמתי לא מזמן. מה צילמת? יד! תשוב, תשוב. גורמי ביטחון מסרו כי בעקבות מידע מודיעין... טל, שוב! טל! המחבל המתאבד, בן 29, תושב מחנה פליטים בלטה. שמו עדיין לא מוכר לפני. נפסי. משתפית! לאן לקה עד על התחתי? חוד! חוד, שוב! שפתו, מסחבינו, מצ'יורני. תעזבו אותי! תעזבו אותי! תעזבו אותי! תביא את הדמת! תביא את הדמת! עזוב אותי, לא עשיתי כלום! די! עזוב אותי! תעזבו אותי! תעזבו אותי, לא עשיתי כלום! תעזבו אותי! נראה טוב. די! עזוב אותי! עזוב אותי! צלמים אותנו. הצלם! הצלם! בואי נה. لحقوك وانت جيت لهون طوالي ليش خايف شو ليش خايف ما تخافش يا زلمه شو ما تخافش اسمع ايش بحكيك ما تخافش ولا شيء رامي قول لي انت هلا بتفكر بقدر ابيع صور ايه حبيبي رامي بتمسك التليفون اسا بتمحى كل الصور بتفكي في كل قطع وبتزته بزبالي فاهم علي شو بحكي عليه؟ شو انت؟ انا شو لا امحى يا زلمه ما بدهم امحاهم بمحاهم ما بدهم ما بدهم امحاهم لا وين امحاهم اذا بدها صوري يا زلمه امحاهم ما حداش بيقدر يمحاهم انسى انت شايف حالك كيف عم تحكي زي الهبل اه ايه بل اهبل رامي حتى انت مش زي الهبل انت اهبل انت عارف شو بدك تسوي بهدول الصور רגע, אבל אני לא מבינה, מה, למה שיעשו דבר כזה? בשביל לתפור לו תיק, הם תפרו לו תיק. ומה, ניסית לתת את זה לעיתונות, לפרסם אולי באינטרנט, תפרסם את זה באינטרנט. כבר חשבתי על הכל. פשוט אין לי מה לעשות עם התמונות האלה. אז מחקת אותן. לא. רוצה לראות אותם? לא חושבת. לא יודעת.
Ha ha ha.